אז לא מעט מטופלים מגיעים ושואלים בעצם מה זה בלוטת הזקיף ולמה בעצם אנחנו צריכים לעשות את הניתוח הזה. במהלך ניתוח למלנומה, אחד הדברים שאנחנו מעוניינים לדעת זה האם המלנומה עברה שלב, כלומר, האם היא נשמרה מקומית באזור, הנגע שראינו בעצם בעור, והאם היא התקדמה הלאה או לא. בדרך כלל רוב המלנומות, אם הן מתפשטות לאזור בלוטות הלימפה, התחנה הראשונה שהגידול מהעור בעצם לוקח את המסע הלאה לכיוון בלוטות הלימפה. בלוטת הזקיף זה בעצם הבלוטה הראשונה שממנה הגידול הראשוני בעצם מנקז, ולכן בניתוח אנחנו בעצם מאתרים את אותה בלוטה, מוציאים אותה, שולחים אותה לפתולוגיה, ורוצים לדעת האם המלנומה הגיעה לשם. למה זה חשוב לנו? כי זה יתווה את סוג הטיפול שאנחנו נמשיך הלאה. לא מעט מהמטופלים לפעמים יזדקקו טיפול נוסף במה שנקרא אימונותרפיה. ולכן הניתוח הזה הוא מאוד מאוד חשוב. לא כולם צריכים לעבור אותו, לכן מאוד חשוב שכל הנושא הזה ינוהל במרכז מנוסה, עם אנשים שיכולים לנהל דיון לגבי מצבו של המטופל ולהתאים לו את הטיפול הנכון בשבילו.